דבר על התת, בוא ניתן אותה. לא צריך לתת אותה. אפשר לעשות נקודות בצד השני, רייס יגיע, זו עבירה. אלף איש צועקים פה בלתי ספורטיבית, אומר רומנו, שמעתי, אבדוק. החלטה היא רגילה, ואנחנו נבדוק אם זו עבירה בלתי ספורטיבית או לא. יפה, החלטה על הרצפה היא עבירה רגילה. רק נציין. החלטה היא עבירה רגילה? אנחנו בודקים האם עבירה בלתי ספורטיבית. אוקיי. שום דבר. לא בלתי, כי מי שלמעשה גם... לא, עבירה רגילה לחלוטין. כן, לקח את ההחלטה המסתמנת על פי ההילוך החוזר, דודי רומנו. עד עכשיו מבחינת השיפוט, עבודה... אני רימסי. התפסו את עבוד פולית. משפט של שופטים. אתה יודע, כמו שיש משפט של מורים, יש לי עיניים בגב, זה שופטים, לא ראיתי, נו, מה אני עושה? מצטיין מי, אתם בוחרים, יש פרטים, יש שובר ומתנת.